ככל שתהיה יהודית יותר, ככה תהיה דמוקרטית יותר. אמר לי בחור מוסלמי, אין לו בעיה לחלוטין עם חוק הלאום, אדרבה ואדרבה, שהמדינה הזאת תהיה של הלאום היהודי. ככל שתהיה יהודית יותר, ככה היא דמוקרטית יותר. כל המזרח התיכון יש מדינה יהודית אחת, שהיא גם הדמוקרטיה היחידה. בגלל הדייברסיטי, השונות בקרב היהודים. ולעומת כל שאר המדינות במזרח התיכון. מהחרדים ועד החילונים האידיאולוגיים, וכולם חיים יחד. כך או אחרת, אוהבים יותר, אוהבים פחות, אבל חיים, לא יורים אחד בשני, כמו מה שקורה בעולם הערבי. דבר שני, תרבות המחלוקת טבועה עמוק בתרבות היהודית. והם אומרים, הנה, תראה, זה ציבור דמוקרטי, כל אחד נצמד לדעה שלו, לא אוהב את הדעה של השני, אבל הם לא יורים אחד בשני. ולכן, יהדותה של המדינה היא הבסיס להיותה דמוקרטית. ולכן הוא אומר, אני חייב לדרוש שהיא תהיה יהודית יותר. ככל שתהיה יהודית יותר, ככה תהיה דמוקרטית יותר, בגלל האופי של היהודים. אם אני אהיה בסוריה, אז אני אחיה מדינה דמוקרטית.